שלום ליותם, אנחנו מראיינים היום ילד מיוחד שקם בבוקר, אתה רוצה להגיד שלום, הוא התעורר עכשיו, אתה רוצה לחייך למצלמה ולהגיד על מה חלמת בלילה? יפה, הוא אומר כן מאוד. לא. מי אתה עוד רוצה שנראיין אותו? אתה רוצה גם שנראיין אותה. אני רואה ספסל בתחנה הקטנה ויד מונחת על כתף קטנה והנה יותם. טוב, עכשיו יותם, אני מבקש רק לתשומת לבך, באמת נשמח לשמוע מה דעתך מה שקורה מסביב. תציג, תגיד, מה דעתך על מה שקורה מסביב? מה דעתך על מה שקורה מסביב? תפסיק עם המבט הקורדי הזה. מה דעתך על מה שקורה מסביב? זו גם דעה.